לפני 3 חודשים ביצענו פה השתלת כליה מתורמת. מדובר בתינוק בן 9 חודשים כמעט וחצי, שההורים תרמו את שתי הכליות ומושתלו בילד בן 4 שנים. מה שמיוחד בהשתלה הזאת זה בגלל הגודל של הילד, בגלל הגודל של התורם, לא לקחנו כליה אחת, לקחנו את שתי הכליות של הילד והשתלנו אותם בכליה של הילד בן 4. זה פעולה מקובלת בעולם, אנחנו לא הראשונים שעושים אותה, היא נדירה, לא עושים אותה הרבה, אבל לקחת שתי כליות של תינוק בן 9 חודשים, זה פעולה שלא חושב שבהרבה מקומות עושים אותם, כשהאתגר המרכזי הוא האתגר הטכני, חיבור כלי הדם. וכלי הדם בתינוק בן 9 חודשים, גם כלי הדם הגדולים יחסית, הכליות מחוברים אליהם, מדובר בכלי הדם שהעובי שלהם הוא כמעט שקוף. איך לסדר את שתי הכליות בגוף של הילד שמקבל, על מנת שתיהם יעבדו ושתיהם יתנו שתן באותו זמן. בתוך הזה הם מעורבים כירורגים ילדים, משתילים, כירורגים כלי דם, וכמובן כל מערכות העזר של נפרולוגיה, טיפול נמרץ, רדיולוגיה וכו'. והפעולה עברה בסך הכל בהצלחה מלאה, הילד התחיל לתת שתן כבר על השולחן, ואחרי 2.5 הלך הביתה. היום בפרספקטיבה של 3 חודשים לאחור, אני יכול להגיד לך ששתי הכליות האלה מתפקדות יפה, עובדות יפה, התפקוד הכלייתי שלו תקין ונורמלי, ואנחנו מאוד מרוצים, כי הייתה לנו התלבטות ברגע הראשון. האם ללכת על משהו כל כך קיצוני, האם ללכת לקחת כליות כל כך קטנות מתינוק, ולהשתיל אותם בילד בן 4. אני שמח שהשיקוף שלנו בסוף היה נפון, והעובדות מאוד מסמכות.